ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. למות המשיח הגיע. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת, לא תבערו יש בכל מושבותיכם ביום השבת. אומר רש"י, ויקהל משה, למחרת יום הכיפורים, כשירד מן ההר, והוא לשון יפעיל, שאינו אוסף אנשים בידיים, אלא הם נאספים על פי דיבורו. אז רש"י מביא לנו קודם כל, ויקהל משה, זה היה למחרת יום הכיפורים. ורש"י ממשיך, והוא לשון יפעיל, ויקהל בלשון, הוא לא אוסף אנשים בידיים, אלא הם נאספים על פי דיבורו. השאלה היא, בדרך כלל רש"י מביא פשוטו של מקרא. ואחרי שרש"י מביא פשוטו של מקרא, אז רש"י מסביר מה המדרש, מתי זה היה, ושאר הדברים שמסביב. השאלה היא כאן, רש"י קודם כל בחר להגיד לנו מתי זה היה. ויקהל משה למחרת יום הכיפורים, כשירד מן ההר. ואחרי זה רש"י אומר, וגם זה לשון הפעיל, שהוא לא אוסף אנשים בידיו. קודם כל היית צריך להגיד לי מה זה ויקהל. ודבר שני, תגיד, וזה היה למחרת יום הכיפורים. ודבר נוסף, וכי חשבתי שמשה הלך בידיים להביא את כל האנשים האלו? ודאי שהאנשים נאספו על פי דיבורו. מה היה פה? אז אומרים ככה, זה ודאי שעם ישראל תמיד שומעים בכל מוריהם, בכל המנהיגים שלהם, זה נכון. אבל כשמשה רבנו רוצה עכשיו להקהיל את כל עם ישראל, ושכולם יבואו וישמעו את מה שהוא אומר, זה קשה, גם אם זה משה רבנו, אבל להקהיל את כל העדה, ושכולם יבואו וישמעו, זה דבר קשה. אז תגיד, 90% זה גם הרבה יבואו וישמעו, אבל שכולם יבואו ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, שכולם נקהלו ובאו, זה צריך שיהיה פה איזה משהו מיוחד. אז רש"י אומר, תדע לך, קודם כל, זה היה אחרי יום הכיפורים, ממחרת יום הכיפורים. אחרי יום הכיפורים, היום הגדול שהקדוש ברוך הוא זרק עליהם מים טהורים, הקדוש ברוך הוא אמר, סלחתי כדבריך, אז הם התרוממו, הם כבר עלו. איך הנביא אומר, המדרש מביא את הפסוק בהושע, שכתוב, ארפה משובתם אוהבם נדבה. הרי הם עשו חטא העגל, אז הקדוש ברוך הוא כבר אמר, אני חליבי חרפי בהם ואכלם. ועכשיו, ארפה משובתם, טוב תגיד, טוב, אז הקדוש ברוך הוא ריפא אותם, אבל זה לא כמו האהבה שהייתה. הוא אומר, לא, אוהבם, בזכות מה? בזכות הנדבה שהם התנדבו. אוהבם נדבה, אני אוהב אותם, בזכות הנדבה שהם התנדבו הנדבה למשכן. אז רש"י אומר, אם תרצה לדעת, איך זה שמשה הצליח להקהיל אותם ככה מיד, בלי לאסוף אותם בידיים, מיד בהקהלה הם באו, תדע, זה כבר למחרת יום הכיפורים. אחרי שהם התרוממו והם שמעו שהקדוש ברוך הוא סלח, והקדוש ברוך הוא מסכים להשרות את השכינה ביניהם, אז הם לבד באו, הם תוך יומיים הביאו את כל הנדבה למשכן. ולכן, יש דבר מעניין, רש"י מביא בפרשת יתרו, ויהי ממחרת וישב משה לשפוט את העם. אומר רש"י, ממחרת יום הכיפורים. אז זאת אומרת שממחרת יום הכיפורים היו שני דברים. ממחרת יום הכיפורים, משה ישב לשפוט את העם, וממחרת יום הכיפורים, אז משה גם כן הקהיל את כולם בשביל לצוות אותם על מלאכת המשכן. אז מה היה? אז באמת משה הקהיל את כולם לצוות אותם על מלאכת המשכן. רק כשהם שמעו שצריך להביא נדבה למשכן, אז כל אחד התחיל לחשוב, רגע, זה לא חוכמה, הרי כתוב, הרי שגזל שאה של חיטים, תחנה, לשה והפאה, וברך, אין זה מברך אלא מנעץ, שנאמר, בוצע ברך נעץ השם. זה לא חוכמה שאתה תברך על משהו שהוא גזול. אז זאת אומרת, אחרי שמשה ציווה אותם על כל נדבת המשכן, אז הוא התחיל לחשוב, רגע, אני רוצה להתנדב, זהב, כסף, נחושת, אבל זה בכלל שלי, אני יכול להתנדב? אולי זה על חשבון הזה, אולי גזלתי מכאן, אולי הסרתי קצת מהזמן של הבוס, אולי עשיתי ככה. אז אני צריך לדעת אם זה שלי או לא. אז מיד באו למשה, ויהי ממחרת, וישב משה לשפוט את העם, רגע, זה שלי או לא שלי? זה לא חוכמה להתנדב, וזה על חשבון על חשבון אחרים. לכן אמרנו כמה פעמים, כתוב משפטים תרומה. קודם כל שיהיה משפטים, אחרי זה תרומה. אם זה באמת ממון שמגיע לאדם ביושר, אז התרומה באמת היא תרומה, היא מצווה גדולה. אבל אם התרומה היא על חשבון מצווה הבאה בעבירה, אוי לו לזה שנעשה סנגורו קטגורו. זה לא חוכמה. אז לכן, רש"י אומר, ויקהל, ומיד זה היה למחרת יום הכיפורים.
רש"י אומר, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש. כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ידוע שהקראים, אלה מה ששמעם הקראים, אז הם דורשים רק תורה שבכתב. יענו תורה שבכתב, כן? הם, מה שהם מבינים בפשט הפסוק. מה שתורה שבעל פה, אין לזה הבנה לעשות. אז הם אומרים, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. אסור שבשבת האש תהיה דולקת. למה? כי התורה אמרה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אז בשבת אוכלים רק משהו קר, אסור לאכול משהו חם בשבת. לכן הרמ"א מביא בהלכות שבת, אדם שהוא מקפיד לאכול רק דברים קרים בשבת, תבדוק אחריו, אולי הוא מהקראים. מה פתאום אתה כל כך מהדר לאכול רק קר, לא חמים? אנחנו אוכלים בדווקא חמים כדי להוציא מליבם של הקראים האלו, שהם אומרים שאסור שתהיה אש דולקת. אבל אנחנו אומרים, אם אני הדלקתי לפני שבת, אז בשבת אני לא עושה כלום. אבל הם אומרים לו, אסור שיש תהיה דולקת ביום השבת. מאיפה אנחנו מוכיחים שלא כדבריהם? פשוט, החכם עיניו בראשו, והכסיל בחושך הולך. הרי המילים לפני הפסוק לא תבערו יש כתוב, כל העושה בו מלאכה יומת. אז זאת אומרת שהתורה הקפידה על מי שעושה מלאכה ביום השבת. אז לכן אם הרי שתהיה דולקת לפני השבת, אז זה מותר. אבל הם, אין להם החכם עיניו בראשו, הם לא מסתכלים על תחילת הפסוק. הם מסתכלים רק... כתוב לא תבערו אש, אסור שאש תהיה דולקת. אז המשך הפסוק, הכסיל בחושך הולך, אז הם יושבים שם בחושך, ורשעים בחושך ידענו. שמעתי פעם הרב יעקב יוסף, אומר שהיו במצרים, היו קראים. הוא אומר, היה יהודי שגר בקומה העליונה, וקראי גר למטה. עכשיו, התקרות שלהם שם היו מנסרים. אז יש לו שם ליהודי, יש לו אש בליל שבת, יש לו... חשמל דולק בליל שבת, והכל בסדר אצלו. אנחנו, אם האש הייתה דולקת לפני שבת, החשמל דולק לפני שבת, הכל מותר. אבל הקראי למטה, בחושך אין לו אור. אז הוא נהנה קצת מהאור שיוצא מהסדקים של הזה, בין הנסרים של היהודי, הוא נהנה קצת מהאור. אומר, יושב היהודי בליל שבת, ושם שם את הרגל, ומסתיר לו את האור. אז הקראי צועק לו מלמטה, צועק לו, רגלי חסידה משמור, תשמור על הרגליים שלך, אני אין לי... אז הוא משלים לו את הפסוק, רשעים בחושך ידענו. תמשיך אתה עם הרשעות שלך, תראה. אבל כתוב, ששת ימים תעשה מלאכה. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. הגמרא לומדת מכאן, אלה הדברים, מכאן לומדים למתי תוות מלאכות. איך? אלה, זה גימטריה 36. אלה א' למד ה' גימטריה 36. הדברים, מיעוט רבים, 2. אז הגענו ל-38. הדברים זה ריבוי, אז מכאן לומדים זה 39, מכאן למדנו 39 אבות מלאכות. השאלה היא, אם כאן אנחנו מצווים על שמירת שבת, ועל למד ה' אבות מלאכות, אז למה כתוב, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם? היית צריך להגיד, אלה הדברים אשר ציווה השם שלא לעשות אותם. אז פירוש אחד אומרים, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם ששת ימים, תעשה מלאכה. תמשיך את הפסוק. אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות, על המתי תוות מלאכות, תעשה בששת ימים. אבל ביום השביעי יהיה לכם קודש. שבת שבתון להשם. ביום חול תעשה מה שאתה רוצה. לא, בא להגיד לך שביום חול תעשה. כי אתה רואה שששת ימים תעשה. ביום שבת תשבות ממלאכה. אבל יש פירוש נוסף, מה הפסוק בא להגיד? אז אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. למה זה נכנס, אשר ציווה השם לעשות אותם? מה זה העניין של לעשות? כתוב בתהילים, אחד דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי, ולכן השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. בשבוע שעבר הסברנו את הפסוק, לכן השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. אבל הרישה של הפסוק, אחד דיבר אלוהים שתיים זו שמעתי. הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני, כשהוא אמר זכור ושמור, אז הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר זכור ושמור, מה שאין הפה יכול לדבר ואין האוזן יכולה לשמוע. ככה, תראה, כאלה לא משתמע, בן אדם לא יכול לשמוע שתי קולות, בן אדם לא יכול לשמוע. אבל שמה במעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא אמר, זכור ושמור. זכור ושמור נאמרו בדיבור אחד.
ולמה הקדוש ברוך הוא אמר זכור ושמור? מה היה העניין שהקדוש ברוך הוא צריך לומר אותם בדיבור אחד? למה לא תגיד שזכור ואחר כך תגיד גם כן שמור? כי בשבת יש שני עניינים. בשבת יש לנו את הזכור, לנו את המצווה של הזכירת של הזכור, זה לזכור בפה, הקידוש שאנחנו אומרים. ויש לנו גם כן את המצווה של השמור. שמור זה לא לעשות מלאכה. שמור, אל תבשל, אל תחרוש, אל תקצור, אל תעשה דברים. זה הדברים שצריך להישמר בשבת. אז יש כאן משהו בקום ועשה, ויש כאן משהו בלא תעשה. שמור, כאילו אל תעשה. באה התורה ואומרת, תדע לך, אתה חושב שמי ששומר שבת, מי שלא עושה מלאכה בשבת, אז אין לו שום שכר. זאת אומרת, מה, אני לא בישלתי. מה, אם לא בישלתי אז מגיע לי שכר? לא בישלתי. אם היית מבשל, היית מקבל עונש. לא בישלת, אז לא תקבל עונש, גם לא תקבל שכר. לא, לא, לא. זכור ושמור, בדיבור אחד נאמרו, תדע לך, אפילו שלמעשה במה שאתה לא מבשל, אז אתה לא עושה כלום. אז לא מגיע לך שכר, כאילו אתה עושה פה עכשיו איזה מצווה. אבל עצם זה שאתה נמנע מלעשות איזה משהו שהוא מחלל שבת, של חילול שבת, אז אתה תקבל שכר. לכן זכור ושמור, בדיבור אחד נאמרו, כי אתה תקבל שכר על השמור כאילו אתה זכור, כאילו אתה עושה כאן עכשיו פעולה של שמירת שבת, בפועל. זה אומר דוד המלך. אחת, דיבר אלוהים. אבל שתיים זו שמעתי. הוא דיבר איתנו דיברה אחת של שמירת שבת. אבל אני שמעתי פה שניים, גם זכור וגם שמור. ואתה יודע למה הקדוש ברוך הוא אמר גם את הזכור וגם את השמור? כי הולך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. אפילו שהוא לא עשה, הוא לא עשה, הוא לא חילל שבת, אתה תשלם לו כמעשהו, כאילו הוא עשה, כאילו הוא עכשיו עשה באיזה שמירת שבת. לכן, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. תדע לך, בשמירת שבת, אתה יושב ולא עושה כלום, והקדוש ברוך הוא מחשיב עליך, מעלה עליך, כאילו אתה עושה כאן עכשיו, כל רגע ורגע, בן אדם עכשיו זוכה לשמירת שבת. ולמה קדמה שמירת שבת לנדבת המשכן? כל מלאכה, כל מה שאדם נותן, לי הכסף ולי הזהב, כמו שדוד המלך אמר, והתנא באבות אומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. אומרים שרבי יחזקאל סרנא הגיע פעם לארצות הברית, הוא היה ראש ישיבת חברון. והוא רצה לעשות איזה ערב, דינר, התרמה לכל הנדיבים בעם, והזמין את כל הנדיבים. כשהוא הזמין את כולם, היה איזה נדיב אחד, שתרם לו בעבר, תרם לו סכומים גדולים, אבל נהפך עליו הגלגל, עכשיו היה למטה, למטה. אז הוא הסתפק להזמין אותו, לא להזמין אותו. הרי אם הוא יבוא, אז זה פשוט שהוא לא יוכל לתרום עכשיו כלום. רק מה, אולי סתם משום כבודו, אבל הוא עלול להצטער, שהוא לא יכול לתת. הוא אמר שבאל תעשה עדיף, שלא לפגוע בו, עדיף שאני לא אזמין אותו. אז הוא לא אזמין אותו. הוא אומר שכשהוא הגיע לערב, אז הוא רואה שהנדיב נמצא שם, הוא רואה שאותו אדם, הוא יודע שהוא דלפון, דרויש, הוא אין לו מה לתת לו. אבל הוא הגיע. וכשהוא הגיע לשם, אז הוא ביקש את רשות הדיבור. הוא אמר לרבי יחזקאל סרנא, אני רוצה לדבר. אבל בכבוד. אז הוא קם ודיבר, הוא אמר, מוריי ורבותיי, אתם מכירים אותי, אתם יודעים שאני הייתי עשיר גדול. וכשאני הייתי עשיר, אז נתתי ונתתי ונתתי בלי הפסקה. הוא אומר, וגלגלו שחוזר בעולם, הקדוש ברוך הוא רצה, ואין לי טענות, ככה השם רצה, זה רצון השם. הוא אומר, אבל לפחות הרווחתי שאת מה שנתתי, את הזכויות האלה אף אחד לא יכול לקחת לי. את הכסף שהיה לי לקחו לי, אין לי עכשיו כלום. אבל את הזכויות מה שאני נתתי, אז זה אני לא מוכר בעד שום הון שבעולם אני לא אמכור את הזכויות האלה. אמר, אתם שיש לכם את האפשרות, אז תהיו חכמים, תתנו, תתנו, תהיו חכמים. הוא אומר, והוא דיבר בהתרגשות, כולם שמה, הזילו זהב מכיסם. רבי ינקל'ה גלינסקי סיפר, הם הלכו לסיביר, והשם ישמור, אתם יודעים מה שהיה בסיביר שמה, זה מה שפה בירושלים, כשיורד שלג, זה כסף קטן לעומת מה ששמה, מה זה? חום שמה, שם הלכו עם מכנסיים קצרות. מה זה 50 מעלות מתחת האפס? אומרים, היה אחד מהרבנים, הרב באשדוד, הרב שרייבר, הוא נפטר לפני כמה שנים. הוא סיפר שכשהוא היה, הוא היה בסיביר גם כן, והוא היה בשביל שהעצמות שלהם לא יקפאו, אז הם היו רצים מסביב לביטן שלהם שמה, בשביל לרוץ וכל הזמן להתחמם. אמר שהם היו רצים, והוא היה חוזר לאבא שלו סעיפים בשולחן ערוך, בעל פה, ככה. הם רצים, והוא חוזר לאבא שלו משנה בעל פה, סעיף בשולחן ערוך.
תראו מה זה, זה מי כעמך ישראל, באיזה מסירות נפש קיימו את התורה. הוא יכול להגיד פיקוח נפש, אני לא חייב, אני לא כלום. אבל טוב, נחזור לעניין. אז הרב גדינסקי סיפר שכשהוא היה שם, אז הוא אמר שהיו שם שני עשירים גדולים. ואמרו לו, יש לנו טענות. יש לנו טענות על דבר אברהם, זה היה אחד מגדולי המורי ההוראות בדור הקודם, ועל רבי יצחק אלחנן, רבי יצחק אלחנן ספקטור. יש לנו טענות עליהם. אמר לה, מה הטענות? אז הוא אמר שכשהם היו באים אלינו להטרים אותנו, אז הם לא היו מדברים איתנו מספיק. הוא אומר, מה אתה רוצה שהוא יעשה לך? הוא אומר, תראה מה נשאר לי מכל העושר שלי, לא נשאר לי כלום. הם היו באים, היינו נותנים להם כנדבת ליבנו, אבל זהו, אחרי זה לא היינו נותנים כלום. אז מה אתה רוצה שהוא יעשה? היו צריכים לצעוק עלינו, הם היו צריכים. הוא לא יעשה לך ככה, מה אתה רוצה? הוא אומר, כן, אבל תראה, היום לא נשאר לנו כלום, את כל הכסף הרוסים לקחו. לפחות אם הייתי נותן, אז הייתי יודע, הכסף שלי הלך למקום טוב, עכשיו, גם זה וגם זה, לא שווה כלום. טוב. תנא באבות אומר, תן לו משלו, שאתה ושלך שלו. אז אם הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, קחו מאיתכם תרומה להשם, כל נדיב ליבו, מה זה קחו מאיתכם? למישהו יש משהו? אין לי משלי כלום. אבל הגמרא אומרת, כל המשמר שבת כהלכתה, כל מי שאומר ויכולו, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אז מי ששומר שבת כהלכה, אז הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אז אני עכשיו עם הקדוש ברוך הוא בשותף. זה חצי חצי, אני ושלי. אז זה לא רק שלו, זה שלי. אז הקדוש ברוך הוא אומר, אלה הדברים אשר תצווה. קודם כל תגיד להם, תשמרו שבת. ממילא אם אתה שומר שבת, אז קחו מאיתכם תרומה להשם. זה שלך התרומה שאתה תורם להשם. כי מי ששומר שבת, אז הוא שותף לקדוש ברוך הוא. מעשה בראשית. אומרים שפעם מישהו בא לרמר מפרי משלנו, כמדומני. ואז זה היה אחרי הקידוש בליל שבת. אז הוא הזכיר לו איזה שם שצריך להזכיר לרפואה, לישועה. אז הוא אמר לו, למה אתה בא עכשיו? היית בא אליי מקודם. הוא אומר לו, מה שהייתי בא מקודם, מה העניין? הוא אומר לו שמקודם, לפני הקידוש, אז אני הולך עכשיו לעשות איזו שותפות עם מישהו. הרי אני אומר ויכולו, ומי שאומר ויכולו, הגמרא אומרת בשבת, בקוף יוטט, כל האומר ויכולו בשבת, מעיד שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, ביום השביעי שבת ויהי נפש, ציווה אותנו על שמירת שבת, נעשה שותף לקדוש ברוך הוא. אז הייתי מדבר, אומר משהו, השותף שלי, נכון? צדר, אני צריך משהו שצדר בשבילו שיהיה בריא. היית בא לפני כן. עכשיו זה כבר, בסדר, עשיתי את הקידוש, אני לא יודע, אולי התפלל עליו, אבל זה המעלה של שמירת שבת. ולא תבערו יש בכל מושבותיכם ביום השבת. לא תבערו יש סופי תיבות. לא תבערו, תבערו יש בסוף וו. אש יש בסוף שין. בכל למד, מושבותיכם, מן. אותיות שלום. לא תבערו יש בכל מושבותיכם, לא לבער יש המחלוקת. ביום השבת השטן מגיע אלוף. אלוף הוא, יש לו את כל הסיבות הכי מוצדקות שבעולם. האלשך הקדוש אומר, שבן אדם, שאומר יש גן עדן ויש גיהינום. אומר, בן אדם מייצר לעצמו את הגן עדן, מייצר לעצמו את הגיהינום. כי הגמרא אומרת שמי שעשה מצווה, כל העושה מצווה בורא לו קטגור, בורא לו סנגור אחד, בורא לו מלאך טוב. מי שעשה עבירה, אז העבירה מלפפת אותו כמו איזה כלב שהולכת איתו עד יום הדין. אז העבירה היא גורמת את ה... זה השטן של האדם. השטן של האדם זה הדברים הלא טובים. והמצוות זה הדברים הטובים. אז הוא אומר, ביום שבת הגיהינום שובט. אבל אם האדם הוא עושה עבירות, אז הוא מדליק גיהינום. אז לא תבערו יש בכל מושבותיכם. אל תדליק גיהינום, אל תעשה עבירות כדי שלא תדליק גיהינום. לא תבערו יש בכל מושבותיכם ביום השבת. זה צריך להיזהר. אומרים שפעם מישהו בא לרב דיסקין, היה רב בפרדס חנה. הוא נפטר לפני כמה שנים. אז בא אליו איזה בעל אחד, אומר לו, הרב, אני רוצה שהרב יכתוב גט לאשתי. מה קרה? יש לי עליה. אני יכול למנות לך גיליונות מה שאני יש לי טענות עליה. אז הרב אמר לו, טוב, לא, צריך לבוא לבית דין. אז בסדר, מקרה, תבוא לבית דין ו... טוב, בסדר. מתי אני יכול לתאם? את המזכירות של הבית דין. תתאם יום, והכל יבוא על מקומו בשלום. נכון, פירוק חבילה. אז הוא אמר, אז הוא בא ללכת, אז הרב קרא לו, ברגע. אמר לו, אבל אתה יודע שכשאתה תבוא לבית דין, אז מה אתה תגיד לבית דין? לא, אני רוצה לגרש את גיטל, את לאה, נועצו שהם מיד יכתיבו לך גט, והם ישמעו מה שהיא אומרת.
והם יראו מה הטענות שלה. אחרי שהם ישמעו מה הטענות שלה, הם ינסו לבדוק, יראו שבאמת לא מסתדר, אז יכתבו גט. אבל אתה חושב שזה הוקוס פוקוס? אתה תבוא לבית דין, אני רוצה גט מהם, מה זה, כרטיס כספומט, הוא יוצא גטומט. זה לא הולך ככה. אמר לה, אז מה אני צריך לעשות? אמר לה, אתה צריך לעשות שלאישה לא יהיה טענות כלפיך. אם לאישה לא יהיה טענות כלפיך, ובכל זאת אתה תרצה גט, אז היא תבוא לבית דין, ורק לך יש טענות, ולה אין, אז ככה ודאי, בית דין יצדיקו אותך ויכתבו לך גט. אומר, הוא הלך ולא חזר. כי אם אתה גורם שלאישה לא יהיה טענות, אז לא תצטרך שום גט, אין שום, אין שום בעיה. רק בדרך כלל, בן אדם, יש לו... אגו עצמי, זה היה... יותר מדי, אני צריך ככה, אני צריך ככה. אבל אם בן אדם באמת לוקח את הדברים בצורה הזאת, אז באמת לא תבערו יש בכל משמעותיכם. בפרט ביום השבת, לא יהיה בכלל לא בעלה ולא מחלוקת ולא כלום. אבל בפרט ביום השבת, זה צריך להשתדל יותר מיותר, יותר מהיום הרגיל. שם יזכה אותנו בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אמר לך.